שנים, זה כבר המון שנים, כל המצב הזה. אבל הפעם המציאות הייתה יותר קשה, מחבלים ממש נכנסו, הרגו אנשים. שמענו על כל מיני אנשים שנפצעו, נהרגו, חברים, אנשים שאנחנו מכירים. מתחילות כל מיני שמועות מה קורה ביישובים אחרים, וזה מתקדם לעבר היישוב שלנו. קיבלנו החלטה, כן, להוציא את היישוב לקצת עברור. יש אימהות אצלנו שכולם גויסו ואין להם ממ"דים. התגייסנו כולנו, וגם פה במרכז שדה חינוכי לוי של קק"ל, ואנחנו מארחים משפחות מעוטף עזה בירוק הזה ובשקט הזה, הפסטורלי, נחים, ונהנים גם מהפעילויות החינוכיות שלנו. קרן הקיימת לישראל, כמו כל עם ישראל, התגייס לעזור ליישובים מהדרום בשעתם הקשה. אנו פה מדריכי הקק"ל מפעילים את הילדים בהפעלות ובתכנים של ארץ ישראל ואהבת ישראל. אנחנו באים בעצם לחזק את התושבים ולהפעיל את הילדים ולשמח אותם. באנו להתעבר קצת מנוחה, קצת לתת שקט לילדים, לתת קצת שקט לעצמנו. הגיע הצוות של קק"ל, עשו הרבה פעילויות, ממש כיף היה. עכשיו שאנחנו פה בצפון, אנחנו מרגישים יותר בטוחים, יותר רגועים. לשכוח מהדברים האלה כמה בקצת שאפשר, ולהיות פה רגע עם הילדים בשקט ושלווה. הילדים רצים, משחקים, עסוקים בלהיות ילדים. כמובן שאני רוצה להגיד תודה לקק"ל שעזרו לנו ותמכו בנו. באמת זה משהו שלא מובן מאליו, שנחזור ונהיה מאוחדים וננצח במלחמה הזאת כמה שיותר. תודה רבה שנתתם לנו את האפשרות להיות פה.